תשעים ושש. תשעים ושש. מילות חיבור שלוש. מילות חיבור שלוש. אני קם כאשר השעון, אני כאשר השעון המעורר מצלצל. אני מרגיש עייף כשאני צריך ללמוד. אני מרגישה עייפה. כשאני צריכה ללמוד. אני אפסיק לעבוד כשאגיע לגיל 60. אני אפסיק לעבוד כשאגיע לגיל 60. מתי תתקשר? מתי תתקשרי? כשיהיה לי רגע פנוי. כשיהיה לי רגע פנוי. הוא יתקשר כשיהיה לו קצת זמן. הוא יתקשר כשיהיה לו קצת זמן. כמה זמן תעבוד? כמה זמן תעבדי? אני אעבוד כל זמן שאוכל. אני אעבוד כל זמן שאוכל. אני אעבוד כל זמן שאהיה בריא. אני אעבוד כל זמן שאהיה בריאה. הוא שוכב במיטה במקום לעבוד. הוא שוכב במיטה במקום לעבוד. היא קוראת עיתון במקום לבשל. היא קוראת עיתון במקום לבשל. הוא יושב בפאב במקום ללכת הביתה. הוא יושב בפאב במקום ללכת הביתה. עד כמה שאני יודע, הוא גר כאן. עד כמה שאני יודע, הוא גר כאן. עד כמה שאני יודע, אשתו חולה. עד כמה שאני יודע, אשתו חולה. עד כמה שאני יודע, הוא מובטל. עד כמה שאני יודע, הוא מובטל. התעוררתי מאוחר, אחרת הייתי מגיעה בזמן. התעוררתי מאוחר, אחרת הייתי מגיעה בזמן. איחרתי לאוטובוס, אחרת הייתי מגיעה בזמן. איחרתי לאוטובוס, אחרת הייתי מגיעה בזמן. לא מצאתי את הדרך, אחרת הייתי מגיעה בזמן. לא מצאתי את הדרך, אחרת הייתי מגיעה בזמן.